להיות צוות אוויר מבחינתי, זה הזכות לקחת חלק בכוח מאוד מאוד משמעותי של צבא הגנה לישראל ושל מדינת ישראל בכלל. כשאני הגעתי לקורס, אז כמו כל אחד שמגיע למקום חדש, אתה מלא בדעות קדומות, מלא במחשבות, ואתה מופתע לגלות שיש מסביבך אנשים. אנשים ששמחים, אנשים שכועסים, אנשים שאתה רב איתם, אנשים שאתה שמח איתם, ובני אדם. ואתה מבין פתאום שזה אפשרי, אתה מבין שיש לך מקום, יש לך בהחלט עם מי להתקדם, ויש לך בהחלט איך להתקדם. תחושות של סוף קורס הן מורכבות. וקודם כל, הסיום של 3 שנים ארוכות מאוד, שהשקעת כל כך הרבה, וזהו, והגיע הזמן סוף סוף לעמוד על הרחבת המסדרים ולקבל כנפיים, שזו בעצם רק תחילת הדרך. תגיעו לכל מקום שבו תהיו, עם כל הרצון להצליח, לשנות, לשפר, לעשות הכי טוב שאתם יכולים, זה מה שעושה אותנו לצבא חזק יותר.